ושובבים, חכמים ואין להם ברקס. הם אוהבים לחקור את הסביבה, כן אלה חתולי קורניש רקס. ללא נשירה בכלל, עם פרווה קלית ורכה, הם אוהבים להתקרבל ולחלק המון אהבה. אז יאללה בואו לבקר ותראו דבר מדהים. פנסי רקס הוא בית גידול של חתולים מיוחדים ויפים. פה תמצאו חבר מתוק, יפיוב גזעי עם תעודות, משעשע וקליל, עם אוזניים גדולות מצחיקות. זנב ארוך אלגנטי ודק, הוא קופץ בזריזות ובמהירות. הגנים האתלטים שלו חזקים והוא שונא את הבדידות. החתולים סבלניים לכולם וגם עם ילדים קטנים, שחקו איתם ללא הפסקה, למשפחה הם נאמנים. הם ייחודיים בכל העולם, השיער שלהם מטולטל. אז תבואו אלינו לפנסי רקס, כי על כל רגע חבל. פנסי רקס, פנסי רקס, פנסי רקס, כי על כל רגע חבל. פנסי רקס הוא בית גידול מורשה של חתולי קורניש רקס גזעיים עם תעודות. לפרטים התקשרו לאירנה 054-497-8687.